באוקיינוס קטנטנטון. המגלשה חורשה בעמון, ב-14 תגרים, טיפ-טיפה מוזרים, שמהם לעולם לא נמאס. אז בואו ונשיר, היי, נעים להקריא את פלור, סולינה, גולי ובס. הנה זה מתחיל, מוכנים הפלנטונים. כמעט! תפיסה מעולה, אבן! כל הכבוד! ננסה שוב? הפעם בלי להסתכל! אוי, סליחה! מה אתה עושה? משחק מסירות עם אבן. רוצה גם? אתה יודע מה זה? מה זה משנה? נו, תזרקי! היי, מה את עושה? סולינה! הכוכב הזה הוא שלי, בס. מי אומר? אני. ולמה שאני אאמין לך? מכיר את השיר? לא לוקחים בלי רשות, זה כלל חשוב ופשוט. לא. כי המצאתי אותו הרגע? כן, רוצה לשמוע שיר שאני המצאתי. כשמתחשק לי משהו, אני פשוט לוקח בלי לשאול או לבקש מאף אחד רשות. אבל כשלוקחים לי אז אני מתווכח, לקחת בלי רשות? זה חוסר אחריות! תגיד אתה, מותר לקחת בלי רשות? לא נראה לי. א', מותר, וב', מי אומר שהכוכב הזה שלך? איפה מצאת אותו? ליד ארמון החול. ומי גרה בארמון החול? את צודקת, בס. הכוכב כנראה שלה. כנראה. אבל לא בטוח. אם משהו זרוק בחוץ, זה סימן שהוא לא של אף אחד, ומי שרוצה יכול לקחת אותו בלי לשאול רשות. אפילו אם הוא ליד בית של מישהו. אתה בטוח? בטוח. סמוך, משוכנע בוודאות מלאה. טוב. אוי, תראו מה מצאתי. מה? אבל זה שלי. מי אומר? זה היה סתם זרוק פה. ביי. מה ביי? זאת החברה הכי טובה של אבן. אתה יכולה לקחת אותה? כן? רוצה אותה? קודם תחזיר לי את הכוכב. תני לי את זה. זה שלי. שלי! היי, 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 היי. מה כל הצעקות האלה? הערתם אותי. סולינה לקחה לי את החברה הכי טובה של אבן. אני לא מבינה למה לא ביקשת, אני אמרתי לו שזה שלי. רגע אחד. רק רגע אחד, לא כולם יחד. אני מבינה שיש אי הסכמה, אבל למזלכם, אני עומדת לרשותכם, המגשרת הטובה ביותר בכל פלנטון. מגשרת? את? קדימה. בס, ספר לי את הצד שלך. מצאתי כוכב ים, זרוק ליד ארמון החור. כוכב הים שלי! מי אומר? אני! חברים, אני מבקשת. ככה אי אפשר לנהל גישור. סולינה. איך את רואה את מה שקרה? באתי לבקר את בס. פתאום אני רואה אותו משחק מסירות בכוכב הים שלי. אז הסברתי לו ש... אם כל אחד ייקח מה שמתחשק, אם כל אחד את ארון חברו ירוקן. אני מכירה את זה. לא לוקחים בלי רשות, זה כלל חשוב ופשוט. הבנת? עכשיו תחזיר לי את הכוכב. לא. אז אני אקח עוד כמה אבנים. כן? אז אני אקח לך את כל הצדפים. אז אני אקח לך את העגלה. שלא תעזי לגעת בעגלה שלי. אוי ואבוי לך אם תיקח אפילו צדף אחד. רוצה לראות? וזה שלי, וזה שלי. וכזה, וכזה, וכזה.
סתם, אוסף כל מיני דברים שלא שייכים לאף אחד. אוו! מה אתה עושה? תראי איזה חבל מגניב מצאתי. מצאת? זה שלי. על החבל הזה אני מטפסת להרסל. באמת? רגע, איפה הבוב שלי? אין לי מושג. זהירות! היי! מה זה היה? יותר מדי דברים משונים קורים. ואני יודעת למה. למה תקעת את הבוב שלך בפתח של התלולית? אני לא יכול להיכנס. אני תקעתי? אתה לקחת. למה שאני אקח את הבוב שלך? מה אני אעשה בו? אכבוש אותו על הראש? אז איך הוא הגיע לפה? זה מה שאני שואל. תעזרו לי. שלוש, ארבע, ו... קזומבה! מישהו ראה את מצו? היא נעלמה! מה אתם עושים באבוב? מבלים, תעזרי לנו לצאת! מצו? מצו? מצו! אבן! אבן? איפה היא? את לקחת אותה. לא! אז איפה היא? לא שמתם לב שכל פלנטון בבלגן? שום דבר לא נמצא איפה שהוא צריך להיות. נכון, זה באמת מוזר. אבל למה? בגללם. בגלל שהם לא שמרו על החוקים ולקחו דברים בלי רשות, בגלל זה פלנטון כועס. אז, אם אני אחזיר לה את הכוכב, אבן תחזור? אני מקווה. ואם אני אחזיר לו את האבנים שלקחתי, אז מצו תחזור? אבנים? כמה לקחת? 26. אבל אני אחזיר לך. נו, קדימה. אני מניח שזה שלך? אתה מניח נכון. ואני מצטער שלקחתי בלי רשות. זה לא יקרה יותר. לא קורה כלום. הבטחת שמצו תחזור. ואבן, איפה היא? הכל יסתדר אחרי שנזמר. זה לא הוגן וזה גם אסור בחפצים של מישהו אחר לגעת. הרבה יותר פשוט לבקש אישור. את זה מבין כל בדעת. לא לוקחים בלי רשות, זה כלל חשוב ופשוט. וכלל כמו חוק, זה לא עניין לצחוק. כך נדע מה מותר ומה אסור. כשאין חוקים יש איש סדר גמור. אבן שובבה אחת. מצו, איך התגעגעתי. תגיד, בס, אתה רוצה את הכוכב הזה? כן, אבל זה שלך. יש לי מספיק כוכבים בארמון. אם אתה רוצה, אתה יכול לקבל אותו. אבל אני צריך קודם לבקש רשות, שלא יהיה שוב בלגן בפלנטון. אם אתה מתעקש. סולינה יקרה, אני יכול בבקשה לקבל את כוכב הים הזה? לא! סתם. הנה, בשמחה, בס. את בטוחה שזה בסדר, כן? כך ותענה. הוא לא יחסר לה. לא. בטוחה? באמת? בס. כן? אתה נודניק. תודה. אם תתחרתי, את יודעת איפה למצוא אותי. ושוב!
תודה! דווקא כיף לבקש רשות. חושב בארמון,